שלום לכם, ערב טוב, שמחה שהצטרפתם אליי למהדורה המוקדמת. מיד חיסול אבי תוכנית הגרעין של איראן. מי היה האיש, מה איראן תעשה ומה אנחנו יודעים על איך החיסול הזה התבצע. כמו סרט מתח, מיד נדבר על זה. הקורונה, אחרי פתיחת הקניונים ובתי הספר, די ברור שאנחנו לקראת סגר שלישי, כמה מהר נגיע לשם. נדבר גם על זה וגם על הבחירות ההולכות ומתקרבות. מה יוריד את הממשלה הזאת מהעץ? יקיר מנצור נסע היום מקריית ארבע לאלון שבות, כאשר מחבלים רגמו באבנים את הרכב שבו נסע, בנס ניצלו חייו. אפשר להניח שלא תשמעו על זה בערוצים אחרים, כאן בערוץ 20, אנחנו לא חושבים שאבנים זה גשם, הוא יהיה איתנו בהמשך. וגם, מעקב שלנו, מה קורה עם חקירת שוטר שתועד מכה אדם חרדי בהפגנה? תעשו את עצמכם מופתעים. מהדורה מוקדמת, מתחילים. פותחים עם הידיעה על חיסולו של אחד מראשי הנחש האיראני, אבי תוכנית הגרעין האיראני, פחריזאדה. ככה צריך להגיד? מוחסן פחריזאדה. פחריזאדה. שלום לך, ברוך ידיד, ראש הדסק שלנו לענייני ערבים, ושלום לתת אלוף במילואים אמיר אביב, עם מנכ"ל תנועת הביטחוניסטים. נתחיל איתך, ברוך, קודם כל על איך התבצע החיסול הזה. אני מבינה שהפרטים אקזוטיים לחלוטין. נכון, אבל אולי כדאי שנפתח קודם כל בתפאורה שסביב האירוע המאוד דרמטי הזה. בתפאורה צריך להזכיר את הביקור של נתניהו בסעודיה, את הביקור שלא התבצע בבחריין, גם את החיסול של בכיר אל-קאידה בטהרן לפני מספר שבועות. כל אלו הם למעשה חלק מעדות למלחמת הצללים שמתבצעת בוודאי סביב תוכנית הגרעין האיראנית. במפרץ יאמרו גם רבים שזה למעשה חלק מדרמה שנועדה לקבוע עובדות בטרם שביידן מגיע לבית הלבן. מוחסן פחריזאדה החזיק וילה בעיירה אבא סרד, 50 קילומטר מטהרן, ועל פי מקורות איראנים שנשמעים בשעות האחרונות, הוא היה בדרכו אל או מביתו, כאשר הוא נוסע בשיירה בת 3 כלי רכב, ואז מתפוצץ רכב ניסן בצבע כחול בצידי הדרך. השברים מתפזרים לאורך 300 מטר. רכב יונדאי שבו מגיעים המתנגשים, מאחוריהם גם שני אופנועים, פותחים באש לעבר פחריזאדה. לפחות 4 כליים מחסלים אותו. בסרטונים שצילמו עדי ראייה ממש בכביש, ניתן לראות את הראש שלו השמות. בין 3 ל-5 מאנשיו שגם כן נהרגו באירוע הזה, כתוצאה מהפיצול של אותו רכב ניסן ומהירי. ישנו אפילו תיאור של אחד העיתונאים על כך שמפקד החוליה, מפקד חוליית החיסול, מגיע אליו לתוך הרכב, מבצע בו וידוא הריגה, כדי אכן להבטיח את מותו. על פי מספר תיאורים, 62 איש לא פחות השתתפו באירוע הזה, 12 זה אנשי החיסול, ועוד 50 סייענים שסייעו לכל האירוע הזה להתקיים. מעניין לציין שחצי שעה קודם החשמל באזור, על פי חלק מהמקורות, החשמל נותק, מה שאפשר כנראה לחלק מהדרמה להתבצע. אז זה באמת סדרת אירועים מהחשמל וכל מה שקרה שם, ואתה אומר 60 איש שמעורבים בחיסול הזה. אמרתי קודם אקזוטי, זאת לא המילה הנכונה להגיד בהקשר של חיסול כזה, אבל באמת כמו סרט מהוליווד לחלוטין. תכף נשמע על המשמעות של החיסול שלו בתוך תוכנית הגרעין, אבל לפני כן, אמיר אביבי, הוא כבר המון זמן על הכוונת. מה, בהנחה שכן ישראל וכו' וכו' עומדים מאחורי זה לפי פרסומים זרים, מה בעצם צריך לקרות כדי שיגיע שעת השין? זה יכול להיות מתוזמן לפי צרכים שלנו, או שזה לפי בעצם החלון הזדמנויות שניתן כדי לפגוע בו בלי בלתי מעורבים וכו'? זה קודם כל מתחיל מזה שיש החלטה שמישהו כזה הוא יד. ומתחילים לאסוף עליו מודיעין. ובשלב הזה זה כבר הופך להיות סוגיה של א', מוכנות מבצעית, וב', חלון הזדמנויות רלוונטי. לפעמים זה לוקח שנים ארוכות שמנסים למצוא את ההזדמנות לפגוע באיזשהו יעד. לפעמים דרך אגב זה גם נכשל. במקרה הזה יש פה ביצוע מאוד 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 מקצועי,
רואים שזה נעשה על ידי מקצוענים. מקצוענים שידעו בדיוק איך לתזמן את הדבר הזה. צריך פה הרבה מאוד מודיעין, הרבה מאוד איסוף מקדים, הרבה מאוד הכנות לוגיסטיות וכו', וכמובן יחידת ביצוע ברמה מאוד מאוד גבוהה. ועד כמה הדבר הזה הוא גם תלוי החלטות מדיניות? קודם כל, שוב, לא משנה אם זה ישראל או ארצות הברית, מבצע בסדר גודל כזה מאושר על ידי ראש ממשלה, סלש נשיא, לא פחות מזה. וברגע שיש בשלות מבצעית, בדרך כלל מכנסים את הוועדה של השבק, מוסד, אמן, מצטרפים לזה כמובן ראשי הארגונים, ובסוף יש ראש ממשלה שמחליט על דבר כזה. מצטרף אלינו פרופסור אדי כהן, מזרחן במרכז בגין סדאט, שלום. אדי איתנו? כן, אני איתכם. מה אתה יכול להגיד לנו על האיש הזה? האיש הזה הוא ראש התוכנית הגרעינית של איראן. בוודאי מכה, אבל אני רוצה יותר למקד אתכם בשמחה, ברשתות החברתיות, בארצות ערב. באמת לא ראינו שמחה מאז הקורונה, מאז חיסולו של קאסם סולימני. הערבים בכל קצוות העולם, מסוריה ולבנון, עד האיראנים שגרים, האופוזיציה האיראנים, כולם שמחים בחיסול הזה. הבעיה שהם לא מעיזים לומר את זה, כלומר סעודיה, יש מלחמה סמויה בין איראן וסעודיה, כולם יודעים את זה. אבל הסעודים לא אמרו מילה. התקשורת מאוד מאופקת, הם דיווחו כמובן על האירוע, אבל העיתונאים, הפוליטיקאים שם, שום שמחה לעד, הם מפחדים. הסעודים והמדינות המפרץ מבוהלים מאיראן, ואני לא מגזים, לכן לא אמרו מילה. עד כמה כל תוכנית הגרעין תלויה בו, או שחותכים ראש אחד וכבר צ'יק צ'אק באיראן ימצאו לו מחליף? לא, אין ספק שזו מכה, אין ספק שזו מכה, לא רק היא מכה מורלית, אבל עכשיו האיראנים, הם, בוא נגיד ככה, חדרו אליהם בתוך הבית שלהם, האיש היה כמו שר מאובטח, היו שתי מכוניות, שומרי ראש, כמובן זאת פגיעה מורלית, בחייה לדורות אם אפשר לומר, הם העריכו את האיש הזה, הוא היה ברמה של קאסם סולימני, ממש ככה, הבדה גדולה מאוד, וכולם, גם עכשיו זה מפחדים, עכשיו זה פסיכולוגיה עובדת, כמה הישראלים או האמריקאים או מי שביצע את הפעולה הזאת, כמה הם יודעים על איראן, כמה הם יודעים על האישים האלה. כן. כמובן, אנחנו זוכרים את ראש הממשלה לפני שנתיים, דבר עליו, הזהיר אותו. לכן כל השמות, כל האינדיקציות, על פי האיראנים, זה שישראל חיסלה. כן. פרופסור אדי כהן, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לכם. ברוך, אנחנו יודעים שהייתה פגישה אך לפני שבוע של ראש הממשלה עם יורש העצר הסעודי, מוחמד בן סלמן, MBS, איך שמכנים אותו. יש קשר בין הדברים? אנחנו כל הזמן דיברנו על הסכם נורמליזציה, יש ככל הנראה דברים הרבה יותר עמוקים. אם נשאל בעיקר פרשנים וגם דוברים מטעם הממשל האיראני, אז בוודאי שיש קשר. הפגישה נחשבת לאחד, לכן דיברתי על כך שזו תפאורה מקדימה, לחלק מצעדי ההכנה שמאפשרים לישראל נוכחות במפרץ או שיתוף פעולה עם מדינות כמו סעודיה, כדי שתהיה אפשרות לחיסול דרמטי שכזה ממש בטהרן. אבל אפרופו מה שפרופסור אדי כהן אומר על החשש בסעודיה ובמפרציות, יכול להיות שבעצם זה לא רק הסכם נורמליזציה, זה ממש איזושהי ברית הגנה שהם נשענים פה על ישראל. צריך להבין, מה שהביא לנורמליזציה זה בדיוק החשש מאיראן. גם בהיבט הגרעיני וגם בהיבט הטרור שהיא מפעילה בכל המזרח התיכון. כשממשל אובמה למעשה דחף להסכם עם האיראנים והביא להם סכומים משמעותיים של כסף, הם התחילו לסכן קיומית את אותם משטרים. המשטרים האלה הגיעו למסקנה שהם יכולים לסמוך רק על ישראל. כי ישראל הראתה לאורך כל הדרך נחישות להתמודד עם האיראנים, כולל ללכת נגד הממשל האמריקאי. זה מה שהוליד בעצם את האינטרסים המשותפים האלה, וזה מה שמביא לנורמליזציה, לא הפוך. כן, עכשיו אנחנו רואים תגובות גם בישראל, כמו למשל
אחד מחברי הכנסת לשעבר, העתקתי לעצמי ואני לא רואה, עומר בר-לב, שאמר שכל מטרת החיסול הוא הדרת התדמית של הישראלים. עיתונאי הארץ כתב, פגענו להם בריבונות. כאילו, באמת, הצטמקות כזאת, במקום לראות את ההישג הגדול. אז אוקיי, זה חשוב שרה, מה שאת אומרת, כי צריך לשים את הדברים בהקשר. כבר בתחילת שנה, אמן העריך שעד סוף שנה, לאיראנים יהיה יכולת לייצר פצצה גרעינית. זאת אומרת, שאנחנו נמצאים בקצה של אירוע שכבר נמשך למעלה מעשור, שאנחנו מנסים לעצור את התוכנית הזאת, וככל שהשעת השין הזאת מתקרבת, האמצעים לטיפול בבעיה צריכים להיות יותר דרסטיים. ולכן זה בכלל לא מפתיע שיש אירוע כזה, ואני לא בטוח שזה מספיק. זאת אומרת, את שאלת השאלה, האם חיסולו... והתגובה הזאת המפוחדת, שוואו, עכשיו אנחנו... פגענו להם בריבונות, ואנחנו אחראים למלחמה. אני חושב שאל מול הצהרות של גורמים מהדרג הפוליטי, כדאי לראות מי היה האיש. אני חושב שזה מספיק כדי להעיד על עוצמת הפעולה. מוחסן פחי זדה הוגדר רק שלשום על ידי הנשיא האיראני בתור המדען הבכיר ביותר בתעשיית הגרעין. ג'וואד זריף, שר החוץ, מדאר אותו בתור אבי אבות הפצצה. מדובר באדם שעמד בראש פרויקט עמד בעבר נתניהו, כאשר חשף את ארכיון הגרעין האיראני, הציג אותו. כבר ב-2008 האמריקאים הטילו עליו סנקציות. ברור שמדובר באויב מר של מדינת ישראל. דרך אגב, הוא תת-אלוף במשמרות המהפכה, לא איזה מדען אזרחי. אנטישמי שרצה לחסל את מדינת ישראל, זה הסיפור. לכן, ובחירותו אל מול האיומים שנשמעים כעת באיראן, אגב, גם דילמה משמעותית ביותר, אני חושב שהם למעשה צובעים את האירוע הזה בצבע הנכון שלו, כלומר, לא בצבע הפוליטי שלו. אוקיי, בואו נדבר על חלון ההזדמנויות הזה, שהיה כשעוד ממשל טראמפ נמצא ולפני ביידן. האם לדעתכם גם זה קשור לעיתוי? חד משמעי לחלוטין אומר, סליחה אמיר, אומר רוחני אתמול ביום שבת, ישראל נערכת כדי ליצור תוהו ובוהו באזורנו, בטרם שביידן יקבל את השלטון, אנחנו האיראנים... אז זה מה שרוחני אומר? כן, אנחנו האיראנים לא ניפול במלכודת הזו. ומה לדעתך? תראי, כבר בשיח שהיה לנו עם האמריקאים, עוד בתקופת הריבונות, המסר היה, הנושא האיראני יותר דחוף, ובזה אנחנו רוצים להתמקד. זאת אומרת, הממשל האמריקאי מזהה שיש פה בעיה חמורה עם הסוגיה האיראנית, ונראה שממשל טראמפ מאוד מאוד נחוש להתקדם עם הטיפול בעניין הזה. דרך אגב, הערכה שלי לגבי ביידן, שהוא לא יהיה אובמה. הוא לא יוכל לחזור למציאות של אובמה. הוא פוגש מציאות אחרת, ודרך אגב, הוא כבר אמר את זה. כן. שהוא מבין שיש לו מציאות חדשה. טוב, ממש במילה על האפשרויות הנקמה אולי של איראן. אז הנה העיתון השמרני כיהן, עיתון שמקורב לחמינאי, מציע עכשיו לפגוע בנמל חיפה, להסב נזק לאזרחים ולמתקנים, משום שהאיראנים איימו מספר פעמים ולא עשו דבר, זה העיתון כיהן, אבל אני חייב לומר שההצהרות מראשי השלטון האיראני למעשה מציפות את הדילמה, כלומר ההמתנה לביידן, שאולי יביא הסכם אחר, שאולי יסיר את הסנקציות, הם למעשה שוקלים את זה אל מול התגובה המיידית, הרגעית, החלטה אחת שכבר כן צריכה לקבל את תשומת לב, הפרלמנט האיראני מצביע היום בעד השארת האורניום לדרגת 20% בניגוד למה שנאמר בהסכם הגרעין. רוצה להזכיר מה קרה שהאיראנים ירו בסוריה, ירי אחד, ומה התגובה שאנחנו הגבנו בסוריה. עשרות מטרות הושמדו, וזה הדילמה שלהם. הם פוחדים שאם הם יגיבו, התגובה שלנו או של ארצות הברית, תהיה מאוד מאוד חריפה, ומלכרני הדילמה, אני מאוד מסכים עם ברוך בעניין הזה. תת אלוף במילואים אמיר אביבי, תודה רבה לך, תודה רבה לך ברוך ידיד. ואנחנו, לעניין אחר לחלוטין, הקורונה. על פי נתוני משרד הבריאות, בישראל כמעט 10,000 חולי קורונה פעילים, תוכם 273 חולים במצב קשה. מצטרף אלינו רן רזני, כתב הבריאות של ישראל היום, שלום. שלום, ערב טוב שרה. אז למרות שדיברו על פתיחה הדרגתית של הסגר, אנחנו רואים בשבוע אחד גם קניונים וגם בתי ספר, הדבר הזה ייבחן מחדש? את יודעת, שרה, לפני שבוע אמר סגן שר הבריאות יואב קיש, שבעצם קבינט הקורונה, הממשלה אם תרצי, זנחו את המתווה ליציאה זהירה איטית מהסגר השני, והם הולכים קדימה, כמו שאמרת, ביחד, קניונים, תיכונים,
בניגוד לעמדת משרד הבריאות, בניגוד לדרישת משרד הבריאות. יכול להיות שעכשיו יצטרכו ללכת עוד אחורה. נתניהו, ראש הממשלה נתניהו, אמר היום בקבינט הקורונה שהנתונים בישראל הם לא טובים ומאיימים עם עלייה הדרגתית בהידבקויות החדשות ובמקדם ההדבקה, שזה בעצם המספר שמבטא את התפרצות המגפה. אבל אנחנו לא במצב טוב, ונקווה שזה רק לא ילך ויחריף. בוא נדבר רגע על הקניונים. נתנו להם איזשהו מתווה, הישראלים הסתערו על הקניונים שנפתחו. לא מצליחה להבין את האנשים שמתעקשים בחייהם לקנות. נכון. האם זה דבר שיחשבו לעשות שוב, אחרת? אני מאוד מקווה, וצריך לעשות אותו כפול אחרת. גם לחייב את בעלי הקניונים, חלקם מקבוצות הכלכליות והעסקיות הכי גדולות, שרה, וחזקות בישראל, לעשות בקרה על כמה נכנסים, למתן את הכניסה לקניונים, גם אם פותחים 15 קניונים, את יודעת מה, וגם אם פותחים את כל הקניונים. עדיין הם מחויבים לעשות את זה, כך מחייב מתווה משרד הבריאות. מבחינת הנהלת משרד הבריאות, הפתיחה הניסיונית ביום שישי הייתה גרועה מאוד, מסוכנת מאוד, בניגוד גמור למה שחשבו ותכננו, אבל אני לא מבין איך חשבו שזה ייראה אחרת. כן, האמת, אני מסכימה איתך לחלוטין. נכון. הפרויקטור של הקורונה, פרופסור אש, דיבר גם על ההדבקה בחברה הערבית. ממה נובעת ההדבקה הגדולה שם? אני יודעת שלמשל בבית החולים בנהריה יש, אם אני לא טועה, הכי הרבה מאושפזים בין בתי החולים, בית חולים יחסית קטן, אבל עם הרבה מאוד מאושפזים, ורובם ככולם באמת מהמגזר הערבי. נכון, קודם כל, על פי נתוני משרד הבריאות, מחצית מה... סביב 500 חולים חדשים היום, הם יותר ממחצית מהחברה הערבית, מהמגזר הערבי. איך זה קורה דווקא שמה? עדיין חתונות? זה לא נראה לי. מסבירים את זה ככה, גם באירועים וחתונות שעדיין ממשיכים, וחלק מראשי החברה הערבית מתריעים על זה שוב ושוב, גם בפתיחה של בתי הספר, שנכון שקורית במקביל לכל מדינת ישראל, אבל שם אולי ההדבקה מואצת יותר. וצריך לזכור עוד משהו, שרה, שגם בסגר הקודם וגם בהתפרצות הקודמת, אם תרצי, אז ההידבקויות המועצות בחברה הערבית פשוט רק הקדימו את מה שקרה בכל המדינה. וזה כבר מה שחוששים, שמה שרואים במגזר הערבי יהיה עוד חלילה שבוע, שבועיים, שלושה בכל המדינה. כן, זה אולי קשור לחיים של הרבה משפחות בתור חמולה כיחידה אחת, ואז הקפסולה היא מאוד מאוד גדולה. גם קשור, בהחלט, ואני מזכיר לך שזה היה אחד ההסברים להתפרצויות כשהיו במגזר או בחברה החרדית. נכון, רן רזניק, תודה רבה שהיית איתנו, נמשיך כמובן לעקוב, תודה. תודה, ערב טוב. אנחנו עכשיו לבחירות שנדמה שאנחנו דוהרים אליהם בצעדי ענק, מצד אחד, מצד שני, אולי שני הצדדים מבקשים רק, תעצרו אותי, הלל ביטון רוזן, כתב הפוליטי והמדיני שלנו, שלום. שלום. דיברנו על זה שלפעמים זה כמו ממשלה שרוצה להתאבד, לא הייתה מדברת על זה כל כך הרבה. כן, אז לפני שנדבר על הבחירות, ממש ברגעים אלה פרקליטי ראש הממשלה בעצם מעבירים לבית המשפט הודעה ארוכה שבעיקרה אומרת חומרי החקירה חושפים ביצוע מעשים חמורים המחייבים את ביטול כתב האישום, לא חקרו עבירה אלא המציאו עבירה. זאת ההודעה שממש כעת אנחנו מקבלים. מעניין, יש לך פירוט? מה הם המעשים החמורים? אז לפי מה שאנחנו מבינים, שורה של תיעודים על כך שסיקור אוהד לכאורה ניתן לפוליטיקאים אחרים. הם פשוט העבירו כותרות של עיתונים שאנחנו כך רואים מההודעה שקיבלנו כעת. ויתרה מכך, למעשה טוענים שלמשל בטענות חוקרי המשטרה שיקרו לבית המשפט כשביקשו לערוך חיפוש בביתה של אישה צעירה, על העדים בתיק הופעלו לחצים פליליים חסרי תקדים כדי לשקר, ניר חפץ הורעב על ידי חוקריו במטרה לשבש את מצבו הנפשי, חפץ אוים על ידי החוקרים, ועוד באמת טענות רבות. אנחנו כמובן נאבד את כלל החומרים,
ונעביר אותם בצורה יותר מסודרת. כן. אבל זאת ההודעה בהחלט דרמטי ומשמעותי. כמי שעוקבים כבר הרבה זמן אחרי החקירה הזאת, אנחנו יודעים כמה החקירות נתניהו היו מזוהמות, עד כדי כך שבעצם מטילים דופי בעבודת המשטרה ובהגשות כתבי האישום, אבל כמובן שאנחנו נעקוב. כן. נחזור לבחירות. נחזור לבחירות, כן. אז בהחלט ביום רביעי הקרוב, בעצם ההצעה לפיזור הכנסת, אמנם בקריאה טרומית, שוב עולה על ידי האופוזיציה. הפעם יש עתיד מגישה אותה. הפעם יש קולות בתוך כחול לבן שלמעשה קוראים לבני גנץ כן לתמוך בהחלטה הזאת. עכשיו, חשוב להגיד שמעבר לכך שנניח וכחול לבן כן יחליטו לתמוך בפיזור הכנסת, אם כי כרגע זה נראה רחוק, יש בחוק שבעצם עשו, בחוק הכנסת, שבעצם אומר דבר כזה. אם באחת המפלגות כחול לבן או הליכוד, לפחות 10 חברי כנסת מהמפלגה יתמכו בפיזור הכנסת, למשל אם בליכוד 10 יתמכו בפיזור הכנסת, זה אומר אוטומטית שראש הממשלה שמתמנה הוא מכחול לבן. מהצד השני. זה היה חלק מההסכם הקואליציוני של שתי המפלגות. למעשה, אם בכחול לבן יצביעו בעד, לפחות 10 חברי כנסת, לפזר את הכנסת, וההצעה כן תתקבל, זה אומר שבאופן אוטומטית, בנימין נתניהו יהיה גם ראש ממשלת המעבר, וכן ההפך. אני לא בטוח כמה בני גנץ ירצה לתת... מה יוריד אותו מהעץ? איך אפשר להחזיר את הממשלה הזאת לתפקוד כלשהו? לפי מה שאנחנו מבינים כך, באמת בימים האחרונים, נעשים איזשהם ניסיונות גישור בין נתניהו לבין בני גנץ. שמה על הפרק? מאחורי הקלעים, שעל הפרק למעשה הוא להעביר את תקציב 2021, שכבר היום הודיע שר האוצר שהוא מוכן, ואת עיקריו לא להעלות מיסים, לא להעלות את אחוז המיסים בכלל בשנה הקרובה, אבל את כל זה מבקשים לעשות בחודש פברואר. להבנתי, אם יצליחו להקדים את זה לאזור חודש ינואר, אז למעשה כחול לבן כן יוכלו לספוג את העלבון של העברת התקציב רק בחודש מאוחר. אז מבחינת הליכוד זאת תהיה התפשרות לינואר במקום פברואר, וזה מה שיעזור לכחול לבן לקבל את ה... זה נשמע די ילדותי, אבל כרגע הפער הוא באמת על חודש. בכחול לבן דורשים לעשות את זה כבר בחודש דצמבר, ובליכוד מבקשים לעשות את זה בפברואר. יכול מאוד להיות שבסופו של דבר יעבירו תקציב ל8 ימים, ולאחר מספר שבועות יעבירו את התקציב ל-2021, או שכנראה אנחנו נראה את הכנסת מתפזרת ב-23 לדצמבר. אוקיי, הלל ביטון רוזן, תודה רבה. לפני שאתה הולך, הבאת לנו סרטון מרגש מהיום, גולני שלי. סרטון מרגש, אבל בעיקר מראה על כך שבצהל לוקחים את כל ההקפדה לנגיף הקורונה, בצורה שלווה שגם בקניונים נוכל לראות, אז בואו נראה את הקטע. לגולני, עתידים להיות לוחמים. זה הכניסה לבסיס האימון החטיבתי. חשוב להדגיש שהטירונים מתגייסים בקפסולות. הם עתידים כבר לסגור 28 ימים בבסיס האימונים. בודקים להם חום בכניסה, הכל נעשה בצורה מאוד מאוד קפדנית, ובהחלט מעורר התפעלות. ושיהיה להם המון המון בהצלחה, נכון, שהשם ישמור עליהם. נכון, נראה כבר שהמדים יושבים עליהם, כאילו כן. זה מזמן. מתגייסים. כמה שניות הם... אחרי מדידות, זה כן. לא העסקים שאנחנו התגייסנו איתם. תודה רבה לביטון רוזן, אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים. שבנו לפני 5 חודשים, תעד לירן תמרי, כתב משטרה ומשפט של ויינט בירושלים, הפגנה של חרדים במהלכה, שוטר תקף מפגין, אנחנו מיד נראה את הסרטים, מאז החקירה עדיין במחש ושום דבר לא התקדם. לירן תמרי איתנו, שלום לך. ערב טוב. ערב טוב, ושלום ליצחק בלר, תושב שכונת רוממה. ערב טוב. בוא תספר את זה רגע מנקודת המבט שלך. אתה הלכת לתעד, הייתה שם הפגנה כנגד הסגר של חרדים, ואז? נכון, אז הייתה הפגנה בשכונת רוממה לפני בערך 5 חודשים. במקום היו מאות מפגינים, הגענו לתעד את זה. ככה עמדתי על אחת המדרכות וצילמתי. ומה שעדשת המצלמה שלי תפסה זה את בלייר, יצחק בלייר, אחד מתושבי המקום בעצם פונה לשוטר יסם ושואל אותו מדוע אין עוד מסכה.
בתגובה יצחק קיבל מכה, אגרוף יותר נכון, באמצעות מכשיר קשר עם אותו שוטר. לאחר מכן אפילו הוא נעצר בעילה של תקיפת שוטר, בעילה מספר שעות לא מועד בתחנת המשטרה, וחמישה חודשים לאחר מכן, עדיין התיק נשאר פתוח, עדיין אין החלטה. השוטר הזה אמנם מושה באמת מכל פעילות מבצעית, אבל הוא עדיין נמנע בין שורות המשטרה. החומרים... זה שהוא מושה זה כבר יפה, כי לפעמים אנחנו רואים שפשוט לא מתייחסים לזה, ואנחנו פנינו למשטרה וביקשנו לדעת איפה הדברים עומדים, אין תגובה. יצחק, כשאתה רואה את התמונות האלה, זה קשה לך? זה קשה, אני לא יכול, כאילו, כל פעם כשאני חוזר ורואה את הסרטונים עוד פעם, זה מעורר בי חלחלה, והשוטר הזה כאילו פשוט לא רק שהוא תקף אותי וגם עצר אותי, ושום דבר, הוא ממשיך לחיים שלו כרגיל. עשית משהו שהיה, אני לא יודעת מה, הפרעה לשוטר במילוי תפקידו, פגיעה בעובד ציבור? שום דבר, הוא טען שניסיתי לקחת לו את הקשר והפלתי אותו על הרצפה, שום דבר, לא, זה לא נכון. בסרטון של איראן, אמנם לא רואים, כאילו, רואים רק שנייה לפני זה, אבל קיבלתי עוד סרטונים מאנשים שצילמו שם, שרואים שם 10 דקות לפני זה, רואים שלא עשיתי לו שום דבר, לא נגעתי בשוטר הזה ולא נגעתי בשום שוטר, לא הפרעתי לשום שוטר במילוי תפקידו, ודאי שלא הפלתי אותו לרצפה ולא ניסיתי לגנוב לו את הקשר. כמה זה עדיין מעסיק אותך, או שחטפת את האגרוף הזה ואת המעצר וזה מאחוריך? קודם כל, עד שלא יעשו שום דבר בעניין, אז יעסיק אותי תמיד, וגם כל פעם כשאני רואה שוטר, אני מרגיש כאילו, וואי, אולי יכול לקרות פה משהו, לא יודע מתי זה יעזוב אותי, אבל זה מעסיק אותי עדיין. זה דבר שיצריך אחר כך איזשהו טיפול, או שזאת הייתה מכה כואבת? אולי זה עדיין צריך טיפול, אבל לא הלכתי, כאילו לטיפול נפשי לא הלכתי, אבל הלכתי כאילו לבדוק בבית חולים שהכל בסדר, וברוך השם הכל בסדר, חוץ ממכה, חוץ מהמכה. כן, אני יכולה לספר לכם שאני עקבתי אחרי הרבה מקרים שבהם הופנו תלונות למחש על אלימות שוטרים, זאת סחבת, והרבה פעמים לצערנו התיקים האלה נסגרים מחוסר עניין לציבור, כאילו זה לא מעניין מה שקורה במשטרה. עם זאת, אנחנו ראינו שדווקא נגד ניסו גואטה, כן, הוגש כתב אישום, הופתעת? את האמת שכן. דבר ראשון, מהזריזות ומהיעילות. לא צריך להגיד גם מילה טובה למחה, שתוך 3 חודשים חוקרת וגם מגישה כתב אישום, ובעצם האירוע הזה מוגש היום לבית המשפט השלום בראשון לציון. יכול להיות שזה תלוי מי המפגינים? העניין של בלפור, כל הרשויות, צריך לשים לב שבאמת כל הרשויות פועלות במהירות. גם המשטרה מגישה כתבי אישום תוך חודשיים נגד מפגיני ימין, נגד מפגיני שמאל, וזו נקודה שצריך לשים עליה לב. כי על שולחנות הפרקליטות ושולחנות התביעה המשטרתית מונחות ערימות של תיקים, ערימות של תיקים בעבירות דומות, ושם יש התמהמהות של שנה, שנתיים אפילו מגישים כתבי אישום. ובכל מה שקשור לבלפור, לשוטרים, למפגיני ימין ושמאל, באמת שאנחנו רואים שהוא טיפול יותר חריף, מהיר ומאוד נקודתי. מעניין, מה אתה חושב על זה? זה קשור? אני לא יודע, אי אפשר לומר, כאילו, רואים מה הנתונים בשטח שלכאורה כן, אמנם, אני לא יודע, כאילו, אף אחד לא יכול לדעת מה באמת קורה שם בתוך המשרדים של מח"ש, בתוך חדרי החקירות, אבל קיבלתי מכתב שהודיעו לי על סגירת החקירה, על כאילו שסיימו את החקירה, כבר נראה לי זה היה בסוף אוגוסט זה היה, וזה מעניין שקבלת החלטה לוקח הרבה יותר ארוך מאשר עצם החקירה, שלדעתי זה דבר שלא... אני מבינה שמאז אתה גם עוקב בדיונים בכנסת בנושא הזה. מה למדת מזה? שבוועדת הפנים באמת יקסינו לשבח חבר כנסת משה ארבל ואוריאל בוסו, גם יצחק פינדרוס באמת עושים הרבה בוועדת הפנים, בוועדת החוקה גם קוראים למשטרה שוב פעם ושוב פעם, גם בהפגנות של החרדים, גם על ההפגנות של בלפור לברר מה קורה שם. והשוטרים תמיד מגיעים ואומרים שחשוב לציין שהשוטרים עוברים הרבה ויש להם אלפי התקלויות עם אזרחים כל יום. וזה מה מקרה שנכון. נכון, אבל ואומרים שזה מקרה אחד מיני אלף, וכאילו מקרה נקודתי, אבל הם לא מספקים את החומרים מהמצלמות גוף של השוטרים, מה שהם מבקשים מהם. מגנים על עצמם. מגנים על עצמם. לירן, ממה שאתה עוקב, התלונות בחברה החרדית על אכיפת יתר, זה דבר נכון בעיניך? מצד המשטרה? כן. אני דווקא חושב שהמשטרה נמנעת מכל מיני פעילויות במגזר החרדי. אוקיי. במיוחד כאן בירושלים, שאני בתור כתב משטרה, כתב ירושלים רואה את זה בצורה הטובה ביותר. למשל, בכל ההפרות בסוכות, ראינו שהמשטרה נמנעת להיכנס לימי השערים,
גם עם הכניסות, הם, זה כניסות בפעתי השכונה, זה לא בדיוק לתוך השטיבלכים ולא לתוך הישיבות הקיצוניות. אז אני לא חושב שיש אכיפת יתר. צד שני, גם כניסות לכל המקומות הקיצוניים, לכל מיני חסידויות קיצוניות, גם צריך לחשוב על זה, מה המחיר שדבר כזה יגבה. כן. אני מדבר עם גורמים במשטרה, הם אומרים, תקשיב, אנחנו ניכנס לתוך חסידות מסוימת, לא ניקוף שמות, זה יכול לעלות בפצועים רבים. אוקיי, אז זה גם, צריך לעשות את האיזון בין גם לחשבון נפש אצל החברה החרדית לשני הצדדים. לירן תמרי, כתב המשטרה, מאי וויין, תודה רבה לך. תודה. ותודה רבה גם לך, יצחק בלייר. אנחנו כמובן נמשיך לעקוב. אנחנו עכשיו עם הבקשה הדרמטית של עורכי דינו של נתניהו לבטל את כתב האישום. הנה דברים שאמרו לפני זמן קצר עורכי דינו, בועז בן צור ועמית חדד. היום הוגשה לבית המשפט המחוזי בירושלים בקשה לביטול כתב האישום. בבקשה מפרטת שורה ארוכה של כשלים, של פגמים חמורים שנפלו במהלך הליך החקירה בעניינו של ראש הממשלה. מדובר במהלכי חקירה פסולים בתכלית, בהדלפות אינסופיות, מאות הדלפות של חומרי חקירה שהודלפו בניגוד לדין, תוך כדי עריכת משפט פומבי בתקשורת לפני תחילת משפטו של ראש הממשלה. אנחנו הגשנו מסמך מפורט שכולל עשרות רבות של דוגמאות לפעולות חקירה פסולות. איום על עדים כדי לחלץ מהם דברים מפלילים, שימוש בחיים האישיים כדי לחקור אותם, השתקת עדים, אכיפה בררנית, התעלמות מראיות מזכות, ועוד הרבה הרבה פעולות חריגות נוספות. מדובר באירוע חסר תקדים. במקום לחקור עבירה, חקרו בן אדם והמציאו עבירה. המעשים החמורים האלה אינם מקובלים באף מקרה, באף שיטה. על אחת כמה וכמה הם לא יכולים להיות מקובלים בחקירה של ראש ממשלה. במדינה מתוקנת על רשויות האכיפה להקפיד על עקרונות של צדק, על עקרונות של הגינות, גם במהלך חקירה. לטעמנו, ההצטברות הכוללת צריכה להוליך למסקנה אחת, והמסקנה היא ביטולו של כתב האישום. כך עורכי דינו של נתניהו, בועז בן צור ועמית חדד. אנחנו כמובן נמשיך לעסוק בזה בהרחבה בהמשך התוכנית ובתוכניות כאן בערוץ 20. לעניין אחר, היום, כ"ט בנובמבר, נחנך באתר הלאומי חן שער הגיא, מרכז מורשת מבקיעי הדרך, זהו מרכז לימודי להנחלת מורשתם וזכרם של פורצי הדרך לירושלים ומלווי השיירות במלחמת העצמאות. הטקס התקיים במעמד ראש הממשלה. הוא מצטרף אלינו יוני אמיר, יושב ראש עמותת הראל. שלום. שלום, ערב טוב שרה, וחג שמח שיהיה לכולנו. כן, אז כ"ט בנובמבר זה היום שבו התקבלה החלטת החלוקה באום על שתי מדינות, יהודית וערבית. יום לאחר מכן הערבים הראו לנו שהם לא חפצים בחלוקה כלשהי ופתחו במלחמת העצמאות. זה סתם שניתן ככה פריימינג לצופים, מי שלא עוקב. בחרתם ביום הזה לחנוך את האתר החשוב. למה? בחרנו ביום הזה כי אנחנו צריכים לזכור שהכרזת החלוקה של האום, תוכנית החלוקה, הגדירה את ירושלים כאזור בינלאומי, שלא שייך לא למדינה היהודית ולא למדינה הערבית. ולמעשה, מיד למחרת התחילו מעשי האיבה והחלה לפרוץ מלחמת העצמאות. היישוב היהודי בירושלים הפך להיות לנצור, והחל כל סיפור השיירות לירושלים הנצורה. ומפעל השיירות לירושלים הנצורה היה בעצם המהלך המרכזי של החצי שנה הראשונה של מלחמת העצמאות, מתוך מטרה להביא לשרידות היישוב היהודי בירושלים, להבטיח שיהיה ציר אספקה יבשתי פתוח ומאובטח מהשפלה לירושלים, ולקבוע עובדות בשטח מעבר למה שנקבע בהחלטת החלוקה, על מנת שירושלים, הדרך אליה והשטחים השולטים על הדרך יהיו חלק מהמדינה שתקום כזכור רק ב-14 למאי, כשהייתה הכרזת העצמאות על ידי דוד בן גוריון. כן. ותהיה בירתה לנצח. מה? מפעל השיירות הזה, מפעל השיירות הזה, שלקחו בו חלק הרבה מאוד לוחמים, בעיקר מחטיבת פלמח הראל, שאז החטיבה בתחילת התקופה הזאת עוד לא הייתה קיימת כמסגרת חטיבתית, אבל בערי ירושלים כבר פעלו לוחמים מהגדודים שהרכיבו בהמשך את החטיבה, ולוחמים מחטיבות חיש הגנה אחרות כמו גבעתי, עציוני, קרייתי, אלכסנדרוני, ואזרחים רבים, ביניהם הנהגים של המסעיות שהצטרפו לשיירות האספקה לירושלים. היו גם לוחמי אצ"ל בירושלים שסייעו בפריקת הסחורה, יישובי ההר שסייעו ללוחמים בכל דבר אפשרי, מפעל שלם. כן. שדוד בן גוריון הגדיר אותו אז כדבר החשוב ביותר, או בדבריו בצורה כזו או אחרת
ירושלים אולי יכולה להתקיים ללא מדינת ישראל, אבל מדינת ישראל אינה יכולה להתקיים ללא ירושלים. כן. ולכן ביום הזה, תחתת בנובמבר, שהוא כל כך סמלי, כן, כן, שרה. אני רואה את המבנה ומצוטט עליו שורה מהשיר של חיים גורי, לנצח זכורנה את שמותינו. אתם בעצם, מה המסר של המקום הזה? זה בעצם הסיפור ההיסטורי, או שיש איזשהו מסר לקח שאתם מבקשים ללמד את הציבור הישראלי? קודם כל, בואי נאמר כמה מילים על הרקע של החאן הזה, מעבר להיסטוריה שלו, מהתקופה האוטומנית כחאן דרכים. אני רוצה לקפוץ לרביעי לנובמבר 1995, נרצח ראש הממשלה ושר הביטחון יצחק רבין, שהיה מפקדה הראשון של חטיבת פלמח הראל, כשהוקמה מיד בתום מבצע נחשון, ב-16 לאפריל 1948. לאחר הרצח, היו בחירות ב-96, בנימין נתניהו נבחר לראש ממשלה, ואחת המפלגות שחברו לממשלה הזו, מפלגתו של רפול צומת, רפול מונה לסגן ראש הממשלה ולשר החקלאות ואיכות הסביבה. Mm-hmm. בתוקף תפקידו זה הכריז על פארק רבין, כל המרחב מאזור נחל אילן עד אזור חולדה ומואכה מבואות ירושלים כפארק יצחק רבין. וב-97 הוא מינה צוות היגוי בראשות עוזי נרקיס, אלוף מילואים אז עוזי נרקיס, צוות היגוי שיקבע את התכנים שיהיו בחן שער הגיא, שישמש מרכז מורשת ויספר על השערות ירושלים. אוקיי, אני חייבת להתקדם כי אין לנו המון המון זמן. אז אם אתה יכול להגיד, לבד מהסיפור ההיסטורי, האם יש איזשהו מסר של המקום? המסר של המקום בחן שער הגיא, בבאבל וואד, בדיוק כמו שתי השורות האלה של חיים גורי, לנצח זכורנה את שמותינו, שיירות פרצו בדרך אל העיר, מרכז המורשת שנבנה והוקם בתוך מבנה החן שצמוד לכביש, יספר את הסיפור של השיירות, ייתן ביטוי לחלקם של הלוחמים, לחלקם של האזרחים, ויגרום לכך שכל אזרח, כל מטייל, חיילים, תנועות נוער, כל מי שיגיע למקום הזה, יבין מה המשמעות של שער הגיא באבל וואד, הפקק הזה ששולטים עליו רכס שיירות ורכס משלטים, ההבדל הגדול בין מה שרואים היום, כביש רב-מסלולי שמגיע לירושלים ונוסעות בו כל יום עשרות אלפי מכוניות, לבין המציאות העגומה והקשה שהייתה אז, ששיירות לירושלים, שהבריטים דרגו שיהיו כן. צבועות בצבע אפור עם פס לבן מסביב, הותקפו, הכביש נחסם, לחימה עיקשת וקשה, עם הרבה מאוד הרוגים. בחטיבת הראל כל חייל שלישי נהרג, 431 חללים שנהרגו בקרבות האלה בדרך אל העיר ובתוכה, ואני מדגיש, חן שער הגיא לא מהווה אנדרטה, הוא לא מנציח אף אחד מהלוחמים, הוא מספר את הסיפור והוא יהווה מרכז ליציאת לסיורים לכל כן. המרחב ולימוד הפרשה החשובה הזאת כן. של השיירות לירושלים הנצורה בתשח. שבאמת יש בהם רוח של נתינה ורעות ומסירות נפש, לפעמים תחושה שאולי חסר לנו מהרוח הזאת בימים שיש לנו הכל, וכל דבר שחסר אנחנו יודעים להילחם על זה אחד בשני, אז זה כבר נפתח גם בזמן הקורונה? היום היה טקס החנוכה הרשמי במעמד ראש הממשלה מר בנימין נתניהו. לקח לנו לא מעט חודשים להביא לכך שבכלל תתקבל החלטת ממשלה כן. שתשנה החלטה קודמת ותגרום לכך שבאמת כן. ייפתח שם החן. לקחו, אז לקח שלוש שנים לבצע לסיים. את העבודות. אני רק שואלת, זה כבר פתוח? כרגע זה עוד לא נפתח לציבור הרחב, okay. בגלל שיש שם עוד כמה עבודות שצריך להשלים. עשו היום את הטקס הסמלי בתאריך החשוב הזה, ואני מניח שבעוד מספר שבועות רשות הטבע והגנים תפרסם את סדרי הביקור. תודה רבה. והקהל הרחב והקבוצות יוכלו להגיע. תודה רבה, יוני אמיר, עמותת הראל. תודה שהיית איתנו. תודה רבה, לך, תודה רבה. שלום ליקיר מנצור. שלום, שלום. נסעת היום מקריית ארבע לאלון שבות, בטרמפ. על כביש 60, ואז מה קורה? בדיוק אנחנו, אני והנהגת עברנו שם את בית אומר, והיינו באמצע שיחה לבית, חברה שבת, הילדים והכל, ומשום מקום פתאום אני מרגיש שכאילו מישהו נתן לי אגרוף בלחי בצד ימין, והרגשתי את הראש שלי פשוט נתרק לכיוון הנהגת, וכמובן שכל הזכוכית של החלון התנפצה. אז האבן ממש פגעה בך, כלומר זה ממש נס מה שקרה לך היום. לגמרי, לגמרי. זה היה יכול להסתיים הרבה יותר גרוע,
וברוך השם שבאמת זה מכה מאוד מאוד, אומנם כואבת, אבל לא חלילה נזק. והנהגת הצליחה להמשיך לתפקד ולנהוג? האמת שהיא הייתה מאוד נסערת, כי שפריץ של דם שלי ניתז לכיוונה, והיא פשוט נלחצה, וישר עברנו לצד השני של הכביש, היו שם שני חיילים שישר באו וחיבקו אותנו, ראו שאנחנו בסדר, והזמינו לנו, הזמינו משטרה, הזמינו ליווי ככה חופל, לראות מה איתנו. אוקיי, אני מקווה שהם גם הזמינו כוח תגבורת כדי לתפוס את מיידי האבנים. לפי מה שאני, האמת שהכוחות היו שם פרוסים בכל מקום, ככה שאני אפילו לא יכול, אני לא יודע מאיפה הגיע באמת האבן. לפי מה שאמרו לנו אחר כך, החיילים, השוטרים, הבנתי שהיו שלושה אנשים לבושים בקפוצ'ון שחור שתפסו אותה. כן. ראינו גם תמונות של אוטובוס אגד עם צבע שנזרק עליו. אני רוצה להגיד רק לצופים שלנו, אם חלילה דבר כזה קורה וזורקים עליכם צבע, לא להפעיל את הווישר, אם הדבר הזה רק מורח את הצבע ומסכן אתכם יותר. אולי קשה בזמן לחץ, אבל לשים לב לזה. יקיר, אני רוצה לשאול אותך אם פנו אליך מכלי תקשורת אחרים, לשאול מה שלומך, לדבר על זה. שום דבר. אף אחד. תיארתי לעצמי, אבל אנחנו כאן בערוץ 20 לא מוכנים לקרות לאבנים האלה ולטרור הזה גשם. אתה מניחה תמשיך לנסוע על הכביש הזה? אני עובד באלון שבות, ככה שחייב להמשיך לנסוע בזה, ואני חושב שהחיים מנצחים עם כל הקשיים שיש, זה מטלטל, זה אירוע מטלטל. אין ספק שזה תפס אותי לא מוכן. כן. וזה יכל שוב, יאמר הרבה יותר גרוע, אבל אנחנו מודים יחד איתך לאל שזה נגמר ככה, ומקווים שידו ארוכה של צהל תגיע לאותם פורעים, ושימצאו איתם את הדין. יקיר מנצור, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לך, שר. ורק בריאות, אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים. דיברנו על כ"ט בנובמבר שחל היום, מחר ה-30 בנובמבר, יום שנקבע על פי חוק יום היציאה והגירוש של היהודים מארצות ערב ומאיראן. מצטרף אלינו אבי כהן סקאלי, מנכ"ל המשרד לירושלים ומורשת, שלום. שלום וברכה. והמשרד שלכם אמון על הטקס הממלכתי שישודר מחר. בואו נדבר קודם כל על היום הזה. אנחנו מדברים בעצם על ה-30 בנובמבר שנקבע כיום הגירוש של היהודים מארצות ערב, היציאה והגירוש, אבל לא מדובר ביום אחד, מדובר בתקופה ארוכה בין שנות ה-30 לשנות ה-60, של בעצם, אפשר לומר, טיהור אתני של היהודים מהמזרח התיכון. זה נכון. היום הזה נקבע 30 בנובמבר, מכיוון שהמסה העיקרית של הפרעות ושל הצרות ליהודים במדינות ערב, התחילה בעצם אחרי כ"ט בנובמבר, אחרי הכרזת המדינה. היא התעצמה כל פעם שהייתה עוד לחימה במלחמת העצמאות יותר, ובמלחמת, אפילו במלחמת ששת הימים היו כאלה יהודים שנשארו עדיין בתוך המקום הזה, וכל פעם שהיה רגישות של מדינת ישראל ממדינות ערב, מי שחטף ומי ששילם את המחיר הכבד, היו היהודים באותן מדינות ערב, ובעצם נחל מאחל משנות, מהקמת המדינה בעיקר, החיל זרם של 600 אלף איש שהגיעו מ-48, עד שנות ה-60 לארץ ישראל מכלל מדינות ערב. כשבהרבה מאוד, במרבית הקהילות, אנשים עלו בחוסר כל, השאירו את כל מה שהיה להם שם, ועלו ארצה. אגב, לפעמים היו כאלה שלא יכלו לעלות ונשארו מאחור באוכלוסייה עוינת בעצם. אנשים פשוט ברחו, הם השאירו את הכל, לי היה סבא שהיה לו חנויות, והשאירו את הכל שמה. איפה? ועלו בעיר אוג'דה. במרוקו, זה נמצא בצפון מזרח מרוקו, ובעצם השאירו את הכל ועלו לארץ ישראל. חלקם הגדול עלו כי היה פרעות, וחלקם עלה בגלל ציונות, פשוט ציונות. כן. המוסדות הציונים עבדו במרוקו ובמקומות אחרים, לא רק במרוקו, בכל מדינות ערב. חלקם עלו בגלל ציונות וחלקם עלו בגלל פרעות שהיו שם, אבל באמת השאירו שם הכל,
אני חייב להגיד לך שמלך מרוקו מדבר היום אחרת לגמרי. תכף נגיע להיום, אבל עוד נלך אחורה, כשאני מדברת על טיהור אתני, אולי לאנשים זה נשמע קשה וחזק, אבל היו פרעות, פרעות בחלב, פרעות בעיראק. בוא נדבר רגע, בוא ניקח למשל את חלב כדוגמה. כמעט 150 יהודים, נכון? נרצחו שם ממש מיד אחרי כ"ט בנובמבר. מיד אחרי כ"ט בנובמבר. בעצם בכל מדינות ערב היו מספר מוקדים של רציחות ופציעות ופוגרומים בקהילות היהודיות. אני לא היסטוריון, אני לא יודע את הפרטים בדיוק, מדויק, אבל מה שאני למדתי בחמש השנים האחרונות, כמעט לא היה ריכוז של יהודים דרמטי ומשמעותי, שהיו בו פרעות כאלה ואחרות, אם זה שריפת חנויות, אם זה בזיזת רכוש, במקרים קיצוניים זה גם היה רציחות ופציעות של אנשים. עכשיו, היום הזה יש לו חשיבות גם היסטורית, גם חינוכית וגם כלכלית. בוא נגיד מילה על כל אחד מהרגליים של היום הזה. מבחינה היסטורית דיברנו, אולי לא כולם יודעים עד כמה בעצם היה את הדבר הזה שיהודים נאלצו לעזוב הכל ולעלות ארצה, או כמו שאתה אומר, מציונות. יש גם את ההיבט החינוכי, אנחנו שנים לא דיברנו על זה במערכת החינוך, נכון? נכון, שנים מאוד דיברנו על זה במערכת החינוך, ובתפקיד הקודם במשרד השוויון חברתי, ביחד עם השרה גמליאל, הוקמה בעצם בוועדת ביטון בתוך מערכת החינוך, שהתכלית שלה הייתה לספר את הסיפור, את הסיפור המרכזי השלם. אני יכול להגיד אני, שאני בגיל 36 רגיליתי את המקורות האמיתיים של המשפחה שלי. אני אמרתי, אבי כהן סקלי, אתה במשך שנים... הייתי רק אבי כהן. רק אבי כהן, ואז הבנת שיש... ואז סקלי זה משפחת חכמים ממרוקו, באמת לתפארת. משפחת כהנים מצדוק הכהן. למדתי את זה רק אחרי שהתוודעתי בעצם להיסטוריה של המשפחה של, במקרה הזה של אבא שלי. באמת הרבה מאוד אנשים בכלל לא מכירים את זה. ואנחנו פעלנו בתוך מערכת החינוך ובמקומות אחרים, כדי להשלים את הפסיפס הישראלית, זה שיהיה פסיפס מלא. כן, ועדת ביטון, נגיד, זה משרד החינוך, משרד זה היה החינוך גם לגמרי. של השר חינוך דאז בנט. נכון. ונדבר על העניין הכלכלי. בעצם חלק מהעניין זה לדרוש בבוא העת אולי פיצויים כלכליים מאותן מדינות שהושאר בהם רכוש כל כך רב של יהודים. נכון. יש מהלך שהוא מהלך אמריקאי, הוא מהלך היסטורי, בתקופת עוד אריק שרון דובר עליו. אנחנו בעצם בחמש שנים האחרונות הבאנו אותו לידי יישום. בעצם דובר על להקים קרן משותפת שתפצה את היהודים שעלו ממדינות ערב לישראל, ותפצה את הפלסטינים שיצאו ממקומות כמו יפו וחיפה וכדומה, וגורשו החוצה. Mm-hmm. קרן משותפת שנעמדת בכמה... איפה זה עומד? נעמדת בכמה מיליארד דולר. העניין הוא שהיא הותנתה בהסכם שלום, וההסכם שלום לא נראה באופק עכשיו, ולכן גם הקרן לא. טוב, נסתדר בלי הכסף. מקראת עומדנים, אנחנו מכירים את העומדנים. אוקיי, מחר טקס מיוחד, שהמשרד שאתה ממנכ"ל אמון עליו, מה הולך להיות שם? ביחד עם שוויון חברתי, דרך אגב, צריך להגיד את זה, ביחד השרה מירב כהן והשר רפי פרץ, ייחדו כוחות כדי להקים את הטקס הזה בירושלים. הולך להיות שם הרבה מאוד היסטוריה, הרבה מאוד אומנות, אומנים שמגיעים מכל העדות. זרוק שמות? אני לא זוכר. לא זוכר, בפה התקלתי אותך, אבל ראיתי את המודעה באמת מיטב האומנים. מיטב האומנים שמגיעים. יש שילוב גם של אומנות ושירה, וגם של קטעים היסטוריים, ופרקים מלמדים חלקם חדשים, בתוך הפרק שנקרא עדות ערב. ואני מזמין את כולם לצפות, זה יהיה... אני אעשה גילוי נאות, ראיינו גם אותי בתור בת ליוצא אלג'יר. לטקס הזה, אז נדמה לי שזה הולך להיות מעניין. יהיה מאוד מעניין. תודה רבה לך. תודה רבה. אבי כהן סקלי, מנכ"ל המשרד לירושלים ומורשת. תודה, ערב טוב. טוב, אנחנו ממש עוברים עולמות. חשבתם שבלק פריידיי רודף אחריכם לחלומות? איקונו לסייבר מנדיי, זה טירוף הקניות. הוא ממשיך, וזהו אחד מימי הקניות באינטרנט הגדולים ביותר בשנה. אור אליעז, כתב טכנולוגיה, מצטרף אלינו, שלום. שלום, שרה. בוא נדבר במספרים, כמה הולכים לגהץ ביום הזה? תראה, אנחנו לא אוהבים לחזות עתיד, אבל אנחנו כן יכולים להגיד מה היה. היו לנו כבר שני ימי קניות מאוד מאוד גדולים, אם זה יום הרווקים, הסיני ב-11-11, ממש עכשיו, רק סיימנו את הבלק פריידיי, דווקא שניהם, אני חייב לומר, זה מגמה מעורבת, כי ביום הרווקים, אם אנחנו מסתכלים באופן כללי בינלאומית, אז מעל 70 מיליארד דולר, יום סי ענק בהזמנות ברשת בכלל, אי פעם. אבל מצד שני, הבלק פריידיי, קצת מחקרים כאן בישראל, דווקא אנחנו הישראלים קנינו פחות, בין 5-10% פחות
תלוי את מי שואלים לעומת השנה שעברה. אז השוק הגלובלי, מה שנקרא, עולמי פורח, אנחנו בישראל קצת פחות, יש לזה כמובן הרבה סיבות, קורונה, והחלטים שכולנו ככה נמצאים בהם, אבל... רציתי לשאול אותך, לכאורה בקורונה אי אפשר ללכת לקניונים, ואז הקניות עוברות לאינטרנט, אתה אומר, אף על פי כן לא ראינו עלייה ברכישות בזמן הקורונה, אלא להפך ירידה, מעניין. כן, זה גם אותי עניין מאוד, כי ראיתי למשל את הנתונים של יום הרווקים. יום הרווקים השנה היה כפול משנה שעברה, זאת אומרת, 36, אם אני לא טועה, מיליארד דולר, לעומת 70 ומיליארד דולר השנה, שההבדלים הם באמת עצומים, אבל דווקא בבלק פריידי ראינו ירידה, ודווקא אצלנו כאן בישראל, שאנחנו הישראלים מאוד מאוד אוהבים לקנות, כנראה שדיברו על זה שלא מרגישים את הקורונה אולי בעולם הזה של המסחר האלקטרוני, אבל הנה... עכשיו כנראה מתחילים להרגיש, וזה באמת עצוב וחבל, כי... או שקיבלנו שכל. זה בסך הכל מראה על החוצמה של המשק. יכול להיות שקיבלנו שכל, והבנו שלא חייבים לקנות. אני דווקא חושב שהשכל דווקא נמצא בקניות באונליין, כי אנחנו רואים את א', המחירים הרבה יותר זולים שאנחנו מקבלים שם. יש אנשים שקונים היום גם משחות שיניים ומברשות ודברים כאלה באמזון, כי זה פשוט זול ב-50%, או אפילו יותר מכאן בישראל. וגם השירות, אם אני קונה היום... מוצר קצת יותר ממברשת שיניים, נניח מחשב נייד או קונסול או דברים כאלה, אם משהו לא קורה איתו, משהו לא מסתדר, מחליפים לי את זה תוך שנייה, בישראל תנסי להחליף משהו, בחנות בישראל תנסי, תראי מה יקרה. אז אני חושב שדווקא קנייה חכמה באינטרנט. כן, יכול להיות שהמשק הישראלי צריך לדעת איך לשווק את עצמו דרך הרשת, זה אולי הקורונה תדחוף את בעלי העסקים לעשות את זה. לסיום, אחרי ששיגענו את כולם עם טירוף הקניות והצרכנות כצורך בסיסי, אולי נמליץ על אתר שעוזר דווקא לחסוך? אז כן, אני חייב לומר, לא מינימליסט גדול, אני אם צריך קונה ואוהב לקנות, אני מודה. אבל בואי נדבר על אתר הסולידית, אתר באמת מאוד מאוד מעניין של אישה שאומרת למעשה... קחו 5-10 שנים מהחיים שלכם, תחסכו בכל דבר אפשרי. אל תעשו מנוי להוט, אל תבזבזו שום כסף שלא צריך, ממש תעשו חישוב של כמה אתם חוסכים, תחסכו באופן אגרסיבי לחלוטין, תחיו רק ממה שצריך, ואת כל השאר תשימו בצד. אחרי 10 שנים יהיה לכם מספיק, תוכלו לקנות את הדירה, תוכלו להשקיע אותו, את הכסף הזה, תוכלו לקנות נכסים, ואז תחיו בעצמאות כלכלית. זו השיטה, שיטה מאוד מעניינת. הסולידית, מעניין. כן. אור אליאז, תודה רבה שהיית איתנו. תודה, שר. תודה גם לכם שהייתם איתנו. אנחנו נתראה מחר, נהיה ב-4, ליטל תהיה כאן ב-6, יהיה לכם ערב מצוין. להתראות.